שקרה אתמול היה חציית קו אדום. זה התפרעות, זה שפיכות דמים, זה פרעות שאנחנו לא יכולים לקבל. ולכן הדבר הראשון שאני עושה הוא לאחל החלמה לשוטרים שנפצעו במהלך הניסיונות להחזיר את הסדר. אנחנו מבקשים צעדים חזקים נגד המתפרעים, כולל גירוש מיידי של אלה שנטלו חלק בזה. אני מתקשה להבין מדוע תהיה לנו בעיה עם אלה שהם מכריזים שהם בעצמם תומכי המשטר, ולכן הם בוודאי לא יכולים לטעון טענת פליטות. בכל מקרה, אני מבקש גם שהפורום הזה יכין תוכנית שלמה, מעודכנת, להוצאתם של כל שאר המסתננים הבלתי חוקיים ממדינת ישראל, וזה התכלית של ההתכנסות הזאת היום.